המכללה האקדמית ספיר הינה המכללה הציבורית הגדולה בישראל. יותר מ-8,000 סטודנטים מגיעים כל שנה על מנת ללמוד כאן, חלקם לתארים אקדמיים וחלקם ללימודי תעודה. רוב הסטודנטים גרים במועצה האזורית שער הנגב, אשר קיבוציה ממוקמים מסביב למכללה. אני גרה פה בקיבוץ ממש צמוד למכללה. ההרגשה היא שלוקחים אותנו די כמובן מאליו. אם אנחנו לא נגור בקיבוצים פה ליד, אז זה לא משנה, מישהו אחר יגור במקומי. הדירות הן ממש מוזנחות, אם זה דירות שהוצפו ואם זה הדירה שלי מלאה בסדקים והקירות הן קירות מגבס, שזה מן הסתם ממש לא כיף בחורף. אנחנו בכל זאת לא גרים במרכז הארץ והאפשרויות שלנו לעבוד פה הן מאוד מצומצמות. הסטודנטים גרים בדירות חדר, שמחירם נע בסביבות 1,300 ש"ח ל-24 מטר מרובע. דירת יחיד, לא כולל כלום, חוץ מארנונה, מאוד מתסכל, מאוד קשה, לא כולל לא כבלים, דוד מים שאני גם חולקת עם שותפה שמולי, אז הוא יכול להיות דלוק, כאילו אף אחד לא יודעת מתי השנייה הדליקה, המון שעות של בזבוז. בעיקר מתסכל, גם כי לומדים ועובדים וקוראים תותחת בעבודה, ואתה מרגיש שזה לא נגמר. כ-500 סטודנטים גרים בעיר שדרות. חלקם גרים בדירות עמיגור, דירות שמסובסדות על ידי המדינה, אך מצב הדירות אינו מתאים למגורים בשנת 2012. במכללת ספיר, למרות היותה מכללה ותיקה, ולמרות אלפי הסטודנטים הבוחרים להגיע ללמוד בה, אין מעונות סטודנטים. אני חייב לומר שאני פשוט לא יכולתי להישאר בשדרות, איפה שגרתי בעמיגור. גרנו 3 שותפים בדירה שהיא תת תנאים, מעלה עובש, מחיר אומנם לא יקר, אבל בתנאים פשוט נוראים. היחס של עמיגור ספציפית לסטודנטים במעונות זה יחס מאוד משפיל ובוטה, שהם עושים לנו בעצם טובה שאנחנו גרים בתוך הסביבה הזאת שנקראת מעונות הסטודנטים, והם לא באמת מוכנים לתקן או לשפץ את הדירות שלהם או לעשות טיפול שוטף. דוח טרכטנברג קבע כי יש צורך להקים דיור ציבורי לסטודנטים. בהרבה מוסדות לימוד אקדמיים יש מעונות מסובסדים, המאפשרים מגורים איכותיים במחירים הגיוניים לסטודנטים. הפריפריה החברתית והגיאוגרפית, המצב הביטחוני ונהירת אלפי סטודנטים בשנה לנגב, מחייבים יחס אחר מהמדינה, ובנייה של מעונות סטודנטים. שנה א' גרתי בשדרות, ועכשיו אני גר עם ההורים חזרה ביבנה. נוסע כל יום 50 קילומטר למכללה.